השנה השנייה שהעיר באר שבע מקיימת את אליפות באר שבע בריצת ניווט על שם דורון אסולין, זכרונו לברכה, שנהרג במבצע חורף חם ב-2008 בעזה, תושב העיר שלמד בבאר שבע והיה נווט חוד בגבעתי. אתם יכולים לראות כאן כמעל 700 מנווטים שהגיעו מכל הארץ, גם מיחידות צה"ל, גם מאיגוד הניווט, גם מבתי הספר התיכוניים בעיר ותושבי העיר שהגיעו להתנסות בפעם הראשונה בניווט. חוויה מדהימה שמעצימה את אתרי המורשת של העיר שלנו שנמצאים באזור הגן הזואולוגי. כולם מוזמנים ליהנות מחוויה טופוגרפית נהדרת. מאחר ודורון תפקד כנווט חוד במבצע חורף חם, אז הרגשתי בעצם את הצורך להנציח את דורון, חוץ מהנצחות אחרות שאני עושה, להנציח אותו כבעצם על מה שהוא נפל באמת, והוא נפל כנווט חוד. ניסינו לשלב ספורט, שזה כושר גופני, שזה ריצה. ניסינו לשלב מורשת, שזה הסיפור של לצערנו דורון, שנהרג בעת שירות מבצעי, והוא יליד העיר באר שבע, ועל ידי כך אולי נגביר את המודעות לשירות צבאי של בני הנוער, ולכן נמצאים פה הרבה תלמידים. ניסינו לשלב תיירות, ולכן נמצאת פה גם חברת יעדים, כי אנחנו חושבים שהעיר באר שבע יש לה מה להציע, ולכן כל פעם נבצע את המסלול באזור אחר בעיר. אני חושב שזה מפעל הנצחה, מאיר והמשפחה, שהוא הראוי והנכון ביותר. זה חינוך, חינוך לערכים, לספורט, לאהבת המולדת, לאהבת הנגב. נראה לי ניסיון מעניין וכיף, והתחלתי לעשות את זה. את האמת שכן, ידיד שלי סיפר לי על זה, ואנחנו מתאמנים קבוע. אז באנו, והבאתי גם את חבר שלי. יותר מתוחכם ממרוץ רגיל, המטרה פה היא גם להגיע לנקודות נכון וגם לבחור את הדרך הכי נכונה, הכי חכמה, כדי לעשות את זה מהר. שטח מעניין, מאתגר. אנחנו לא רגילים לרוץ בשטחים כאלה, מדבריים וחולים. זה עושה לי טוב על הלב, מכיוון שאומרים שהיום הנוער הוא רדוד, הוא מסתכל רק בתוכניות ריאליטי, והנוער של היום הוא נוער ערכי, אכפת לו מהמדינה שלו, אכפת לו מהעיר שלו, אכפת לו מהחברה הישראלית. אני מאוד מאוד שמח שזה בא לידי ביטוי מובהק כאן, באליפות המופלאה הזאת.